שלום, אני שלומית, אני נשואה לרועי. אני מרמת ישי במקור, ואני ובעלי גרנו בכפר יהושע לפני שהגענו לחנן, והיה לנו חלום, אני רציתי לגור קרוב לאמא שלי, קרוב לרמת ישי, ובעלי רצה בית עם גינה, וככה חסכנו קצת כסף, היה לנו קצת כסף בצד, אבל לא ראינו איך החלום הזה, לא חשבנו בכלל שיש לו התכנות. אז אפילו לא חיפשנו יותר מדי, היה לנו איזשהו חלום, ידענו שהיינו בטוחים שאי אפשר להגשים אותו, ופה זה בערך נתקע. עד שיום אחד הגענו לחנן, ככה במקרה או שלא במקרה, בהשגחה פרטית, ואז הבנו כל מיני דברים שלא הבנו לפני כן. קודם כל הוא שינה לנו לגמרי את החשיבה, במקום לחשוב בקטן ומה הכי מצומצם שלנו שאפשר לעשות, אז לחשוב יותר בגדול. מילים כמו משכנתה, הלוואה הייתה לנו גם, כל מיני דברים כאלה שהיו נשמרים נורא מפחידים, הפכו להיות בכלל לא מפחידים, ולהפך כלים להשגת מטרות, כאילו כלים לגיטימיים לחלוטין, לפני כן ככה יותר ניבלנו מהם. כל התהליך היה מאוד מאוד קשוב אלינו, חנן עשה מיפוי מדויק של ההוצאות שלנו, הוצאות עתידיות, אז ככה באמת היה לנו ביטחון שבאמת מה העתיד שלנו כאילו, וזהו, חנן חיפש לנו בית, הוא מצא לנו בית שהוא מעבר למה שחלמנו, לא ידענו שזה החלום שלנו. היום אנחנו גרים ביחידה של הבית שלנו, יש לנו מישהו שסוחר את הבית עצמו, ואנחנו גרים ביחידה שהיא גם גדולה ומרווחת, ויש בה גינה, והיא קרובה לבית של אמא שלי, שזה אומר בערך שקיבלנו בדיוק את מה שרצינו, ויותר מזה. אז הכי מומלץ בעולם, ומעבר לזה חשוב לי לציין שחנן הוא איש מקצוע שיום אחרי שנחתם החוזה הוא לא נעלם, אם יש שאלות בהמשך, אם יש כל מיני דברים שעולים, תמיד הוא זמין, תמיד הוא עונה, תמיד הוא בקשב. זהו, אני מאמינה שדברים כאלה גדולים צריך איש מקצוע ליד שעוזר, כי אין מה לעשות, זה בסוף מההחלטות הכי קריטיות שאנחנו לוקחים בחיים שלנו. ובאמת אנחנו פשוט מאושרים עד הגג, מודים לבורא עולם כל יום על המקום שאנחנו גרים בו עכשיו, וברוך השם, תודה רבה.